לכל שחקני ושחקניות השחמט שמשתתפים באליפות, בגמר, קודם כל כל הכבוד, על הדרך שעשיתם ושאתם הגעתם למקום הזה, כנראה אומר שהשקעתם, שיש לכם את היכולות, את הרצון ואת התשוקה להצליח בשחמט. פגשתי את החברים מהאיגוד שלכם וראיתי איך בתוך הקורונה, בתוך כל הקשיים, מובילים עשרות אלפי ילדים ובני נוער בארץ להצלחה בשחמט. אז הרבה ברכות על ההישגים עד עכשיו, תמשיכו ותצליחו.